אותה לוין מעופף לכדור חוזר ושולח את זה לשולמן, שימוני כבר מגיע מאחור אל הדנק! נתניה ביתרון 21-20. שימוני רוצה להפוך בחזרה מהפינה קובלין עם הכדור. בינתיים מחפשים את הנקודות הראשונות. שימוני, שלושה מספר 3, כן, כן, כן. שימוני! שימוני! עושה את הכניסה, שימוני! דומרון שוב באזורית 2-3 שלה. רעננה כמובן. שימוני נשאר בפינה חופשית וצולף. שימוני מקבל ומעיף. 14-4. דרוקר. נתנה לשימוני, מסירה נהדרת. שולמן. שימוני, חופשי לגמרי. שימוני. הנשק המרכזי של השומרון. שימוני מקבל. פליישר. מגלגל 2. רק שלא תקרה. בחר. שימוני. עכשיו פליישר מתגלגל. מקבל כדור טוב. יש לו את שימוני לקרסה. הוריים הזה. שולמן. שולמן אחורה. שימוני שלשה חופשית. יש לו! אשקלון שוב לוחצת אחרי קליעת העונשין, הפעם שומרון שוברת את זה קצת יותר טוב, פליישר בתוך הצבע. ליתרון 10, דורון, 8 על שון הזריקות, שימוני לעוד ג'אמפ, הפעם. שימוני מתגלגל לשלשה וסוגר. הנה מדרון הגובה שלו על הפרקט. דרוקר כל הדרך מנהל יפה. כדור לשימוני. לאדואן. שימוני מתמקם. עכשיו הכדור הולך אליו. שימוני לוין בפינה זורק את זה בזמן. וקולע. גדול, זה מגיע לבחר עוד אחת. בחר עוד אחת. לא הפעם. שימוני כדור חוזר מקפיץ את יונתן מור. ויש לו סל... Good evening, Utrecht. בחר לשימוני מול אלמשלי, גם זה נכנס. עכשיו שימוני מול אוחיון, חופר חופר הולך וקולע מתחת לסל. צריך לפגוע כמו שצריך. אז זו התקפת מעבר של שימוני שנותן לקובלין שמוציא סל וגם עבירה מהתיעה. שולמן מוציא את זה לשימוני מול הבייב, מוריד את הראש, את הכתפיים ומסיים בשמאל. שימוני מנסה להתפנות, לא מצליח, עכשיו זה מגיע אליו. מחזיר לשולמן. השומרוני. שולמן ינסה להגדיל את הפער, פליישר מוצא את שימוני! כדור של אוזן פנימה לשימוני, יופי של החלטה. שימוני עם הכדור בידיים שלה, רוצה לחזור כאן להוביל. פתאום שאיתה בשניות הראשונות. דרוקר, נותן לשימוני! על החסימה של פליישר לשימוני, ויתר על השלשה, מוריד את הכתפיים, הולך אל הלאה, מתחת לבוכמן יפה. לשולמן. שניים סוגרים אותו נהדר, וכדור אצל שימוני. ארבע רציפות של רעננה ויישוב פלוס 5. דורון סוף מחצית לשימוני שמסיים אותה עם שתי נקודות. שולמן עם הדאבל עליו. זה משאיר את שימוני חופשי, קובלין חותך, מקבל משימוני ומניח שתה. עוד פעם ימינה, מחפש למי למסור. שימוני כבר שלשה אחת יש לו היום, והנה עוד אחת. עכשיו הוא מול אייל שולמן, שבע לזרוק,
שולמן עובר אותו בסופו של דבר, נותן לשימוני. שולמן, שמונה לזרוק, מחפש את שימוני, כדור קשתי, שימוני מנער את שדה נקי. לוין חותך ושימוני מוצא אותו לכדור נהדר. לא רגילים לראות את זה ממנה. שימוני, ירים. שבע שניות וההתקפה הזו קצת תקועה, פליישר עם ה-No Look Pass לשימוני. שימוני, יש לו זמן מנגד. בוא הגליל. שימוני לפי... ריבאונד, מריץ את ההתקפה. שולמן, שימוני, ג'אמפ, שתיים. פליישר מוציא לשימוני לשלשה. לסל, מוציא לנחשון שמוציא לשימוני מהפינה. שולמן עם יופי של הטייה משאיר לשימוני לקרסה. מקבל את החסימה משימוני, שימוני הולך חזק אל הסל מול פוקס, יש לו את הסל ו... לשולמן, חיפה באזורית, בחר מקבל את הכדור, שימוני בפינה. שימוני, מחזיר לנחשון שחטא גפת, ו... שימוני מול אטיאס מסתבך, אין לו זמן, מגלגל שתיים. עכשיו הוא שומר קובלין, שימוני לשתיים. שימוני שלשה, נשבור את הלחץ, דורון, שוב שימוני. בחר למעצר. בר, כמעט חוטפו את הכדור, שימוני! אולי מחסום מנטלי קצת לשבור את התקרה הזו, הנה שימוני. עדיין שולמן. מחפשים את שימוני בתוך הצבע, עכשיו זה הולך אליו, והוא מגלגל שתיים. זה היה בעצם רועי בחר עם השלשה. רול, שולמן קצת נתקע, הולך לקובלין שמרים יופי של כדור לשימוני. דקות. שולמן. כך, שם את שדה על הגב. ועם העיבוד, שימוני מגיע לקחת לו את זה. להשתחרר, עובר יופי דרוקר, שימוני עומד טוב. פליישר, עם הסיבוב, עם המסירה לשימוני! מדהים! שולמן לשימוני! שימוני! שימוני, לשלשה, שקה!